בוקר טוב אנשים, היום ה-17.9.2018, זה היום העשירי לטיול שלנו, וואו. אנחנו פה במלון אייס הוטל ב... במצומוטו. יש לנו פה ארוחת בוקר יחסית נחמדה, יש לנו פה לחמים, יש לנו פה כל מיני דברים, יש לנו נקניקיות ו... וביתים ואורז, יש לנו פה תפוזים וחלב וקפה. את הרוב אני לא יכול לשתות, אבל זה לא נורא. אנחנו מתחילים את היום ועוברים ל... יש יותר טובה בעולם מלהיות במלון הזה, שתחנת אוטובוס פה והתחנת רכבת פה והסופר פה. אין, זה פיש... הרגשה... וואו, וואו. טוב, אנחנו בתחנת אוטובוס ל... שימה. הרכבת. איזה חמוד, הנהג יוצא אומר שלום, תודה לכולם. לוקח כרטיסים וחוזר לרכבת. בקיצור, זה הרכבת הכי יקרה שהייתה לנו, נראה לי ששילמנו, מאוד יקר, אבל 700 לבן אדם, ממש יקר. ואנחנו בדרך לשין משימה, ואז אנחנו ניקח אוטובוס ישיר למקום. תראו אבל איזה מגניבה הנסיעה, תראו איזה נוף, יצא לנו אחלה יום. הייתה פה עשיקה, כאילו, תקשיבי, זה על גבול של תרים ידיים, לוקחים לך את הכסף. לא באמת, אף אחד לא אמר לנו. זה כל כך יקר. זה עלה לנו 7,700 לשנינו, הלוך חזור. זה משוגע, זה 250 שקל. כמו נסע לאילת לשני אנשים. כן? כן. זה עלה לתורה איזה 120 שקל. אם היה לא טועה לפני 8 שנים שזה. קיצור, זה היה ממש יקר. איפה אנחנו? יש לנו מפה אבל, תודה לאל שיש לנו מפה, מזל ששילמנו את כל הכסף הזה. רגע, זה עכשיו בלי כניסה גם. זה מנהל כמה כניסה, אחרי אין ספור ינים הגענו לקמיקוצ'י, היפתח! אינפורמיישן סנטר. בואו נראה מה יש פה לעשות, כי אנחנו אין לנו שמת, אנחנו לא... לא בעניינים, לא ידענו אפילו שזה עולה כל כך. יש פה דובים. לא. תראה את התמונות של החיות. איפה? באמת? טוב, הגענו ליוסמיטי פארק. זה לא יוסמיטי פארק. לא? אבל עדיין יש מלא עננים. כאילו זה עדיין חצי באסה. לא הייתה רוצה שתהיה. שכרנו מדריך מקומי בשם תום. ו... עיינה, אני ידעתי, קשה לשכוח נראה לי שם כזה. טוב, הם גם נפגעי שיטות ההוצאת בובות. תקשיבו, ראינו אנשים שפשוט נשארים שם, איזה חצי שעה כאילו עם מטבעות, עם בקט כזה. איך מוציאים בובה? אני רוצה להוציא בובה, איך אפשר להוציא? אני רואה שזה עולה למעלה ומשתחרר אוטומטית כאילו. זה נפתח. רגע, אבירן, סיברת על אנשים שהיום זה יום הזקנים? נכון, היום זה יום הזקנים. יום כיבוד? לא, היא אמרה שזה שלושה ימים רצופים. בסדר, היום זה החג עצמו. אבל לא ראיתי שהם קמים ברכים. קיצור, יום כיבוד הזקנים, הם שלושה ימים שמכבדים את הזקנים, אז יש פה צירה ראשונה, הגשר. ועוד פעם אבנים בנעליים? פשוט נכנסות לי לנעליים. וואו, הגענו לביצות, אלה ביצות, אפשר לראות שיש פה מים. ועכשיו תאם את המזג האוויר שלנו, ממש טוב. שמיים כחולים, נוף מדהים, בינתיים הפארק לא כזה מרשים, זה הנקודה הכי מרשימה שראינו עד עכשיו. זאת נקודה עוד יותר מרשימה, שלום לך. טוב, הגענו ל... מי השפכין הנקומי, מה זה פונד? פונד. זה פונד. ככה קוראים לזה. אם זה פונד, מה שאת רוצה, את יודעת מה? אני ראיתי פונדים בחיים שלי, חמודה. ראיתי פונדים. תאישו לי כפה, זה. זה פשוט ביוב שהם מסחרו את זה. טוב, היא לי צדקה באמת, זה באמת פונד. פעם זה היה כתוב 5 מטר. היום זה... בוא נגיד פחות.
ברוכים הבאים לעץ הערום. סתם, אל תאשימו אותי, אני לא טוב בשמות. אתם כבר, אם אתם רואים את זה, אתם יודעים שאני לא טוב בשמות. לי אחראית, אחראית על הכל בעצם, גם על הזוגיות שלנו. אבל יש פה באמת עץ הערום, יש פה נוף מדהים, יש פה נהר, בטח תגיד פונד. איך קוראים לזה? וואו, פנסי, שמנסי, זה עלה מעניין. תאישו איקה פונד. יפה, אז זה גם פונד, תכלס. אבל יש פה גוונים שונים למים. לא, הם כחולים כאלה. מגניב, אלה מי שתייה, אני אומר לך. מים זורמים, תמיד מים לשתייה. חרטה. טוב, יש הסבר רציני. זה הרגש, אני סתם חרטתי קודם, זה האישו פה. יש מלא אנשים, אתם רואים. קוראים לזה עדכון. תיקון. לא, כי אם קודם אמרתי זה אזור, הצגתי אותם. מקודם אמרתי זה עץ הערום. לא היה לי לזה שם, ואז את נתת לזה שם, זה גם לא היה נכון נראה לי. לא, זה שם של הפונד. מצויק די. זה לא פונד, זה ריבר. הם קוראים לזה פונד. טוב, לפני שאתם רואים, אל תשפטו אותנו. אני טבעוני, מותר לאכול מאיפה שאני רוצה. אנחנו אוכלים בדיוק קינמונים עם חלב שקדים. הנוף של ההר געש. כאילו מבחינתי אין נוף יותר טוב לאכול איתו את הארוחת הזה. מה? ימבל לדבורה, אני מוצאת לך את הקיאר. אין לך בורה, אל תדאגי. את רואה, איפה אנחנו? לא, זה וידאו. איפה אנחנו? בגשר עם פוסטה קמיקוצ'י. קמיקוצ'ו. לא? קמיקוצ'י. זאת לי. בגשר. ויש פה מלא אנשים, מקווה שמזג האוויר ימשיך. אנחנו נראה לי בחצי דרך, יש לנו עוד שעתיים וחצי חזור. משום מה היפנים נראה שהם באו לפה לטיול לכמה ימים והם מתים על המקלות. רק מי שיש לו מקל אמיתי הוא נחשב המטייל. עכשיו המקום הזה אפשר לישון בו לילה, אפשר לישון שם. אתם רואים, יש פה וזה אוהל שמקבל פנים, ויש פה כל מיני מקומות, שם יש כל מיני אוהלים. אבל אתם רואים, חייב, אם אתה רוצה לישון פה, אתה חייב מקל הליכה. אין. אם לא, לא לוקחים אותה ברצינות פה. פה זה אתר חניה ללילה. אם אתם רוצים לישון, אתם לא צריכים להביא אוהל כלום. צריכים רק לשלם ללילה, אתם יכולים להביא אוהל, אתם רואים את אלה. הנה, יש אחד בלייב מולנו. פשוט מתפנן לו. ברגוע, תראו, מגרבט, מראה את הרגל. חי את החלום, חי את החלום. אין ארנונה, אין חשמל, אין מיסים. יאללה, איזה כיף. טוב, תראו כמה מבוגרים. מה הם עכשיו? קונצ'יווה. כולם ישנו שם? It's crazy. עם המגנות זאת. וואי, ראיתם איזה מבוגרת זאתי? תורף. הנה הגשר השני שלנו להיום. מה זה? מה קרה? בשורות טובות, לי שרדה, אין לה כלום. נכון? איזה הקשר? לפני שנייה היית לחוצה אש. שמה? שאין לך משהו על הגב. זה היה טיקט. טיקט. יש מאחורינו עוד אנשים, מה קרה? סליחה, מה קרה, גברת? וואו, זהירות. שאלה חשובה לי. מה? האם את מוכנה להתאר? לא. בואי רגע. אני לא שותה מהמים האלה. בואי רגע, לא אמרנו לך את התהליך. וואו, צ'יל דאון. את צריכה למזוג יד, רגע, מה את שוטפת? חכי. בוא, אני אתאר אותך גם. לא, מה את עושה? צריך להעביר את זה מיד שמאל, לשטוף את יד ימין. ואז לשטוף את זה. בסדר, אז לא נשתה את זה. אתה תזמין את המתלבים. לי, את פשוט... נו, רגע. מי קמיקוצ'ו? קמיקוצ'ו. אני לא מבין איך אני הורס כל פעם את כל השמות. מי קמיקוצ'י? לא מברכתי. לא קמיקוצ'י. קמיקוצ'י. Yes, sir. We already know what to order. We're gonna take...
Thank you. כי הוא רוצה להביא לך שבגבת החמור. תקשיבו, כשמישהו נכנס אז הם צועקים משה משה. עכשיו אני חייב לתפוס שמישהו נכנס. אז אני צריך לבוא שמי יבוא, אבל כן, אנחנו יודעים, זאת המשימה להיום. טוב, אף אחד לא נכנס, אבל אנחנו הולכים להתענג על האוכל ההודי הזה. אני רואה שזה רותח. מה זה אפנו על האוכל ההודי ביפן? כאילו זה הזוי, דווקא אין אומרים לאכול יותר אוכל יפני. לא, אבל לא רואה מה לאכול יפני. ואף אחד לא נכנס בדלת שישמע את המושה מושה. טוב, בתאווה נפגש בחדר. וואו, הגענו לחדר, אנחנו קיבלנו את הטלפון הזה. זה כבר פעם שנה שאנחנו מקבלים טלפון כזה. זה טלפון שהמלון מביא לך ואתה יכול לקחת איתו איתך בטיולים, יש בו אינטרנט, אתה יכול להיכנס לגוגל מאפס, לגלוש, לעשות מה שבא לך, ואתה יכול לחייג עם זה לקבלה. אבל הם לא אמרו לנו איך מחייגים לקבלה. עכשיו פתחתי בהכי מוגזם שלי, כן, פתחתי את כל הקלסר של האינפורמיישן, אני מסתכל, אין כלום. בוא נה, אני כאילו בזבזתי זמן, אני בלקרוא את זה, ועד שמצאתי ריספשן פתוח 24 שעות ביממה, אם אתה צריך משהו, צור איתנו קשר, ריספשן A button. מה זה? איפה יש A? על מה אתם מדברים? וניסיתי לך את A, שזה אחד פה. טוב, יצאתי טיפש, כי יש לנו פה גם טלפון רגיל, עם כפתור A. כנראה שאני אמחק את זה, אבל לא משנה. שיהיה לכולם לילה טוב, אחרי שאכלנו, אחרי שנהנו, היינו היום בפארק, שזה תכלס כיסה לנו להיות טוב היום, היה באמת יום טוב, חוץ מבסוף שהתחיל להיות גשום, אבל לא נורא. מחר מתחיל החלק האחרון של הטיול שלנו, מה זה עצוב זה להגיד את זה. טוקיו, הנה אנחנו באים. אוהבים אתכם, ניפגש מחר, בעוד יום מדהים. תשארו מדהימים, יאללה ביי.